יוטיוב, קוראים לי יוסף מראלי והיום אני אראה לכם את הקלאש אוף קלאנס שלי. אוקיי, את הצ'יטים, אני יודע גם לעשות מלא צ'יטים בקלאש אוף קלאנס, את זה אני אראה לכם כבר בסרטון הבא. אם תרצו תצפו בו, אוקיי? אוקיי, בואו ניכנס לקלאש אוף קלאנס שלי. יש לי עוד קלאש אוף קלאנס והוא יותר טוב מזה כי בקלאש אוף קלאנס שלי הטוב שכחתי את הסיסמה של אפל איי-די. אז פתחתי לי חד חדש סתם לכיף, ואני יחסית כאילו, אני סבבה, לא ממש טוב, אבל סבבה. הבית שלי בלבל 6, וזהו, אני רק מנסה כל הזמן לשפר את כל הדברים שלי, עד כמה שאני יכול, ואז לשפר את הבית שלי בלבל 7. וזהו, זה מה שאני מנסה לעשות כבר מלא זמן. ובינתיים אני לאט לאט מתקדם. אוקיי. רגע, זה לוקח קצת זמן כי יש לי באייפוד מלא לגים או באגים, איך שאומרים את זה. ככה אני נראה, אני לא כזה טוב, אבל הנה, הסתכלו. בית שלי בלבל 6. זה לבל 10, 10, 9, 9, לבל 3, לבל 3. אוקיי, בואו נבקש קצת חיילים בקלאן, סליחה. אוקיי. בואו נצא להתקפה. קצת משעמם. מה שאני מנסה לעשות בהתקפה זה בעצם אני לא מנסה להרוויח גביעים, אלא אני רק מנסה להרוויח כסף או אליקסיר. בלק אליקסיר עדיין אין לי, דארק אליקסיר, סליחה. דארק אליקסיר עדיין אין לי, אבל עוד מעט יהיה לי שאני אשפר את הבית שלי בלבל 7. אוקיי, אני מנסה לחפש פה שכסף, זהו, אני לא צריך גביעים או משהו כזה. וכמו שאתם רואים גם אין לי מלא גביעים, כי אני לא ממש מנסה. הנה, זה ממש טוב בשבילי. הנה, נראה לי שפה אני אצליח. אוקיי. פה. הנה, אפילו אתם רואים, הנה, אני מנסה רק על הכסף. אני בעצם עכשיו, הנה, אני מקווה שהביאו לי מלא חיילים טובים. אוקיי, נו, יאללה, כל הכסף. אוקיי, הנה, זהו, זה מה שרק רציתי להרוויח. לא שהרווחתי כל כך מלא כסף, אבל בסדר. 138,000 אליקסיר. גם טוב. אוקיי, עכשיו אני אקנה לי שוב פעם חיילים. עכשיו אני אעשה משהו בחוכמה שאני ממש אוהב לעשות אותו. שימו לב. אם נגיד אתם רוצים להרוויח רק כסף, אז תמיד תעשו את המהלך הזה, שימו לב. אני כל הזמן מוציא איזה 110 110 כאלה, ואז אני מוציא את כולם ומולכים רק על הכסף, ואז אני מוציא מלא כסף. אני מרוויח מלא כסף. ובעצם זה מה שאני רק רוצה, רק כסף. אני חוץ מזה לא צריך עוד משהו. אוקיי, הנה בוא נקנה, ועכשיו אנחנו רק קצת צריכים לחכות. וואו, אני רואה שרדתי רמה. אוי, לא. טוב, זה לא כל כך אכפת לי. גם זה, מצד שני, גם זה די טוב, כי
עכשיו אני אוכל גם ללכת מול אנשים פחות טובים, ואז לנצח אותם תמיד, אתם מבינים? אוקיי, בואו נראה לכם עכשיו. אני באמצע לשפר עכשיו את הקוסמים שלי. הנה, זהו. אלה משפרים ללבל 3, אלה לבל 3, אלה לבל 2. זה, הקוסמים באמצע להשתפר ללבל 2, זה בלבל 3, הגדולים בלבל 2, כדור פורח בלבל 2, והברק שלי בלבל 2. אוקיי, וכמו שאתם רואים, יש לי 3 עובדים, וככה אני יכול לשפר 3 דברים בפעם אחת. אני יכול להוציא 120 חיילים, זה לא כל כך טוב, אבל כן, די סבבה כזה. אוקיי, הנה, זה בעצם, זה הקלאן. הנה, כמו שאתם רואים, מגדלי שמירה שלי בלבל 6. הנה, יש לי עוד אחד בלבל 6, ויש לי תותחים. זה בלבל 7, זה כאילו די סבבה. זה בעצם עוד מעט הולך להיות לבל 6. זה עוד מעט הולך להיות לבל 7 גם. זה עוד מעט הולך להיות לבל עוד מעט הולך להיות לבל 5. וזהו, זה מה שאני יכול עוד להראות לכם. הכתב שלי זה בלבל 10, 7, 6, 5, 5 ו-6. אוקיי, הנה, כמו שאתם שמים לב, אני קניתי את כל הדגלים. אני ממש אוהב דגלים. סתם, אז קניתי את כל הדגלים. הנה, כמו שאתם רואים, אין פה שום דגל שנשאר. חוץ מזה שאני לא אוהב את זה כל כך. קניתי את זה, אבל אחרי זה מחר יצאתי את זה. גם את זה אני שונא את זה, ממש לא אוהב את זה. הנה, כמו שאתם רואים, קניתי את כל הדגלים. אחד מתוך אחד. לא נשאר פה שום דגל חוץ מהדגל השחור. וזה, כי זה ערבים ואני ישראלי, יהודי. אוקיי, הנה, כמו שאתם רואים, זה הדגל השחור. עולה 500 גיימסים. זה ממש נדיר. וזה עולה 500,000 שקל. את זה אני קצת אוהב, כן. אבל אם יש לי 500,000 שקל, אני רק מתחיל לשפר, לא לקנות את הדברים האלה. כי אני ממש לא אוהב את זה. כאילו, אני די אוהב את זה, אבל אני סתם מבזבז על זה כסף. הנה, כמו שאתם רואים, זה הקלאן שלי. הנה, שימו לב. יש פה את מתן בקלאן שלי. הוא חדש. אני לא כל כך מכיר אותו. יש פה גם את... מה? רגע. אוקיי. טוב. ניפגש בסרטון הבא שלנו. היה נעים מאוד להכיר אתכם. ניפגש בסרטון הבא.